טוב, אני ארזו לכולכם. אנחנו בזאת השם השיעור הזה ננסה לדבר על הכוונות שראוי לכוון במנחויות, זיכרונות ושופרות. השיעור הזה הוא על פי האדמו"ר החמישי לבית חב"ד, כן, בספרו, כן, יום טוב של ראש השנה תרסו, הוא כותב ספר שלם, 700 עמודים לראש השנה, וזה מה שקרה מתוך ספרו. כן, מה קורה בראש השנה, מה הכוונות הראויות לכוון, כן, במלכויות, זיכרונות ושופרות. אז קודם כל נחזור על הדבר, כן? אפשר סקירה מה זה מלכויות, מה זה זיכרונות? נסביר רק, שימו לב. אז קודם כל עובדה נחזיר, נחזור מה שקרה על הבסיסים של ראש השנה. בראש השנה נברא אדם הראשון, נכון? אשר בורא את האדם הראשון, בורא אותו על ידי מידת הדין, שנאמר בראשית ברא אלוקים, כל בריאת העולם על ידי מידת הדין. כמו שהסברנו כבר פעמים, אתה לא יכול לברוא נברא, כן, מאור שהוא אין סוף. אתה מה לעשות לאור הזה? צמצם אותו. שהרי אם אתה רוצה לברוא נברא, וכל נברא בהגדרתו מה הוא? מוגבל. אתה חייב, כן, לקחת את האור האלוקי שהוא לא מוגבל, ומה לעשות לו? ולצמצם אותו, למעט אותו, בסדר? ולכן, כשהבורא בורא את כל העולם, וגם את האדם הראשון, בריאת העולם, בורא משתמש בשם אלוקים, במידת הדין, או זה נקרא בקבלה אחור באחור. מה הכוונה אחור באחור? זאת אומרת שהשכינה והמעציל, האור האלוקי שבא אלינו, שזה השכינה, והמעציל, הם כמו אחור באחור. זאת אומרת שהאור האלוקי הוא לא בשפע, למה הוא? בצמצום. למה הדבר דומה? זה כמו דוגמה אימא, שהיא רוצה, כן, להעניק את הבן שלה, אז אם אני אקרא אותו עם בקבוק קטן, עם חור קטנטן, אז אף על פי שזה צמצום, אבל זה צמצום, מה צמצום? בונה. ואז נברא אדם הראשון, ואם הוא היה, כן, מכיר את המצוות שהוא צווה בגן עדן, ולא חוטא, אז הוא היה מחזיר את השם, כן, אז כמו שהוא, אדם הראשון, נברא גב אל גב אל חווה, נכון? בורא פיל תרדמה עליו, ונסר את חווה, והביא אותה מגב אל גב, מה הביא אותה? לפנים אל פנים. אם האדם הראשון היה חוטא, זו שכינה הקדושה שהייתה בבריאת העולם במצב של אחור באחור, אם הוא לא היה חוטא, אז השכינה הייתה באה פנים אל פנים, דהיינו שהאור האלוקי היה בא לעולם עכשיו מה? בשפע, בגילוי, כמו שיקרה מתי? כמו שיקרה בגאולה. וכיוון שהוא חטא, סולק מה? סולק מגן עדן. כל התקיעת שופר, רבותיי, כל התקיעת שופר זה הצעקה שלנו, צעקה פנימית שלנו על גילוי אור השם בעולם. כמה אדם רוצה שמידת הדין תצומצם ולא יהיה צמצום לאור אלוקים, ואור אלוקים מה יבוא? ערב טוב, יעקב. ואור אלוקים מה יבוא? יבוא בגילוי. בצהריים דיברנו, רבותיי, על מספר כוונות. מי שהיה בצהריים, נזכיר את זה בקצרה, הסברנו מספר כוונות של רבנו הארי, אבל השם טוב אדמו"ר הזקן, ורב נחמן, מספר כוונות כלליות צריך לכוון בשופר. נחזור על זה בשתי דקות. רבנו הארי מדבר בשופר, צעוק מהלב, כן, שאנחנו רוצים שהבורא ימלא את העולם באור. למה? כי מה השכינה? כי השכינה היא חסרה, בגלל שאדם הראשון חטא, וכל העולם נמצא מה שנקרא במציאות של היעדר אור גלוי. האור האלוקי הוא לא בגילוי, הוא במציאות של אחור באחור של מידת הדין. לכן יש בעולם צער וסבל ורוע וזדון, וזה חורבן השכינה. לכן רבנו הארי כתב שראוי לכל אדם בעת ימים נוראים לבכות. כל מי שלא בוכה, לא אכפת לו מצער השכינה, כאילו מה אכפת לו אך ורק מה? מעצמו. לכן הזוהר מאוד תקף את כל מי שאומר הב הב הב. אבלן בני, אבלן חי, אבלן מה, אבלן בזוני. הרי ביום הזה, כאילו מה שנקרא, צועקים על בניין המלכות, על בניין השכינה, ורוצים שהאור האלוקי יאיר בעולם בגילוי. והרי אתה לא רואה כמה העולם חסר, כמה העולם מלא בצער ובייסורים, אז מה אתה רק דואג מה? דואג לסוסים שלך ולכסף שלך? לא שזה לא חשוב. יש כאן צעקה מה הרבה יותר גדולה. זה רבנו הארי, שצריך בשופר לצעוק על, כן, על חורבן השכינה שהיא לא מוארת. אדמו"ר הזקן, כן, והבעל שם טוב, הולכים מכיוון אחר. ומה אדרבה? בגלל, כן, שהשכינה כביכול לא מקבלת אור, אז אנחנו כל כך חפצים באור השם. אז במקום לצעוק מתוך חיסרון, מה נצעק? מתוך שמחה, מתוך דבקות. למה?
כי אור השם הוא כל כך מאיר, הוא כל כך מתוק, כל כך מנחם, כל כך מרפא. אז למה לצעוק מתוך חיסרון? הפוך, מה לצעוק? לצעק מתוך הרצון לעולם של אור מושלם. אדם יכול לצעוק, כן, מזה שרע לו, אבל אדם גם יכול לצעוק עד כמה האור, מה הוא? הוא גדול ומאיר וטוב ויקר, אז אני רוצה אותו. וצעקה היא לא באה מהמצב שלי, צעקה היא לא באה מהחיסרון שלי, צעקה מה היא באה? מגודל האור, כן, מיוקרת האור, מעילוי של האור, הבנתם? ולכן לפי בנתניה, אדם בתקיעה צריך להתענג, לצעוק על השם, שהוא רוצה להתבטא לאור כל כך מה? נהנה מהאור, מחפץ באור, כי במקום לדבר על חיסרון השכינה, בואו נדבר על כמה אנחנו חפצים במילוי השכינה. ואז מה יקרה? מה יקרה לעולם? מה יקרה לו? הוא יואר. ולכן לפי אדמור הזקן, וגם לפי אבא השם טוב, אדם בתקיעות צריך לבכות, לא מתוך חיסרון השכינה, אלא מתוך אהבת השכינה. מתוך מה? מתוך, כן, כיסופים לשכינה. כי אור השכינה הוא כל כך מהיר, אז למה לצעוק מתוך המוגבלות של העולם? בוא נצעק מתוך השלימות של האור. הבנתם מה שמתבדל? מה? כל דבר אני יכול לצעוק או מתוך חיסרון שלי, נכון? או מתוך מה? נכון? כן, דוגמה. אדם ערבה. אז הוא יכול לעשות יצחתנקו לבד. אז מה הדגש? חיסרון, נכון? יכול, לא, למה זאת יצחתן? לקחו לבד. להכחי זוגיות זה מה? זה חיים הרבה יותר שווים. זו אותה צעקה, אבל לא מהחיסרון, אלא מה? אלא מה? מה היתרון? אז זה על השם טוב, אדם צריך בתקיעות, צעוק אל השם בתוך מה? מתוך שמחה ודבקות בהשם וכיסופים. כמה אור גדול ומהיר, אז אנחנו לא רוצים קצת, אנחנו לא רוצים מה? הרבה אור. אנחנו כל כך חפצים באור, אנחנו מוכנים להתבטל אל האור אלוקי בעונג. זה הכוונה של הבעל שם טוב, האדמו"ר הזקן. שימו לב, רבי נחמן, יש לו כיוון אחר. רבי נחמן וגם הרבי נוואביץ', הם מדברים על כוונה שלישית, שלכאורה הכוונה, כן, יותר עליונה, כי המכנה המשותף, גם של רבנו ארי, וגם של האדמו"ר הזקן והבעל שם טוב, זה הנקודה שבעצם, כן, יש אותה, אותך ויש את האור, נכון? יש אתה ויש את אור השם. או שאתה מדבר כמה אתה חסר, נכון? או שאתה מדבר על כמה אור מה? כמה אור הוא גדול ומלא. ועדיין מה יש? אתה והאור, נכון? אומר הרב מובביץ', אומר לכם נפוך, בואו נצעק, על זה הבעיה. על מה נצעק? למה יש אני, מה? בצורה מה נפרדת? מאור, אני יכול לבוא לחתונה. אני יכול להגיד איזה חתונה יפה. אני יכול להגיד איזה חתונה לא יפה. אבל מה המחנה המשותף למי שאומר חתונה יפה ולמי שאומר שחתונה לא יפה? ששניהם, מה הם? הם צופים על החתונה. והם לא מה? הם לא החתונה, חתן והכלה, אין להם חתונה יפה ולא חתונה מה? לא יפה. החתן והכלה מה הם? הם מעל זה, מה? הם חל, הם החתונה. ואתם, אותם לא מעניין האם האוכל הוא טוב או לא טוב. זה בכלל לא בקבע, בקטגוריה שלהם. עם הרבה מעבר, זה אמונה. באמונה אין לך אהבה, כן, לבורא. כשיש לך אמונה, אתה מעל זה, כלומר אתה הפכת להיות חלק שלם ומאור אלוקי. אומר הרבי, על זה הצעקה בתקיעה. בתקיעה, וגם הרבי נחמן הולך בכיוון הזה, שבתקיעות אדם צריך לתקוע, לכוון, שאני רוצה לא להיות אני, שלא יהיה לי מבט על האור אלוקי, שלא יהיה קרוב אליו או רחוק אליו, שמה לא יהיה? שלא יהיה אני, שמה אני? שאני והאור אלוקי מה נהיה? אני אחד. כן, תנו דוגמה בצהריים, זה כמו אתה היום, אתה פעם אוהב את אמא, פעם אתה לא סובל את אמא, נכון? אז מה המחלה המשותף לזה שאתה אוהב או לא אוהב את אמא? שאתה, זה לא אמא, נכון? כשהיית בן שנה וחצי לא היה אתה, מה היה? היה רק אמא. היית אתה, ומה היית? היית אמא. אמא הולכת, אתה הולך. אם הישנה אתה בוכה, כי מה אתה? אתה אמא. זה הצעקה בשופר, אומר, כן, הרב מלובביץ'. אז זה הצעקה. למה בכלל מה יש? נפרדות, למה שאני? כן, וזה בניין השכינה ברמה הכי גבוהה. שיהיה עולם, מלכות, שכינה, אבל מה הוא יחיה? איזה מציאות? של אור אלוקי, ואיזה רמה? שלמה. וזה, רבותיי, כוונה שלי, קודם בקצרה, מי שרצה, יש את השוער ארוך בצורה. בסדר, עכשיו אני אעבור ל... מלכויות, זיכרונות ושבועות. שימו לב. אז בראש השנה אמרנו שיש, נכון, שיש, כן, כתוב בכסה יום
הגן. מה הכוונה? כל ראש שנה בשנה, הבורא מאיר את העולם מכמה זמן? לשנה. בעולם חיצוני, העולם הוא תמידי. בעולם חיצוני, העולם הוא מה שקרה, לא נפסק. תמיד השמש זורחת. תמיד מה? כן, בן אדם מזכיר. תמיד מה? תמיד יש ילדים בעולם. כי בעולם החיצוני, מה העולם כל הזמן? ממשיך. ככה ברא העולם, ככה ברא בורא את העולם. ולכן, כן, בקטע הזה אין כל כך מה שקרה הבדל בין שנה לשנה. כי מה העולם הוא? בעולם החיצון, מה הוא? הוא תמידי. אבל בעולם הפנימי, כמה אור אלוקי הבורא ייתן לעולם ולאדם. כמה אהבת השם, כמה יראת השם, כמה דבקות בבורא, כמה שמחה בתורה, כמה יכולת בתורה. זה מתחדש משנה לשנה. זה גם משפיע על העולם הגשמי, אבל זה עוד מה שקרה מעגל. זה נקרא מעגל, מה מעגל? פנימי. וכל שנה בשנה הבורא מאיר את העולם בכמה זמן? לשנה. שימו לי, בקץ יום חגנו, מגיע ראש השנה, האור של השנה שעברה, מה קורה לו? נגמר. האור של השנה החדשה, מה קורה לו? עוד לא בא. כיצד הוא יבוא? על ידי העבודה שלנו, בתפילות ובשופר. בסדר? שימו לב. עכשיו, ואז אנחנו בתפילות מזכירים מלכויות, זיכרונות, שופרות. כן? זאת אומרת, התפילה בנויה במוסף, כן, יש לנו את קדושת היום, נכון? שלוש ראשונות, בסדר? אבות, נכון? ואז יש לנו את חיי המתים, אתה קדוש, קדושת היום, ואז יש לנו בברכה, כביכול, בלב, של תפילת מוסף, את, כן, את סט מלכויות, סט זיכרונות, סט שופר. זאת אומרת, אנחנו מזכירים 10 פסוקים שבהם אנחנו ממליכים את הבורא, נכון? ואז פסוקים בשופר, ואז 10 פסוקים שדברים על זיכרונו של הבורא, ותוקים ותוקים בשופר, ועוד 10 פסוקים שהם מדברים על מה? על השופרות, וכן, בגאולה, ותוקים ותוקים בשופר. בסדר? זה נקרא מלכויות, זיכרונות ושופרות. בסדר? ברור מה? עושים את זה, כן, אחרי התקיעות שופר של המיושב. אנחנו תוקעים בשופר לפני מוסף במיושב, 30 קולות, ואז בתפילת מוסף, בלחש, יש לנו מלכויות, 10 קולות, זיכרונות, 10 קולות, שופרות, 10 קולות, וכלל גם מה? גם בה, כן, כלל גם בחזרה. בסדר? עכשיו, מה זה מלכויות, זיכרונות, שופרות? ולמה כל פעם צריך? צריך שופר. יפה. אז מה צעקנו בשופר הראשון? הזכרנו. שופר הראשון, שזה השופר של המיושב, שזה אחרי ברכת, נכון? אחרי ברכת שופר, אנחנו שומעים 30 קולות, לבין אנחנו צועקים, כמו שהסברנו, שהשם יאיר את העולם, נכון? יבנה את השכינה, נכון? כמו שאמרנו, או על פי הכוונות של רבנו ארי, כמו שהסברנו בכוון שלו, או על פי מה שהסביר מה? אדמור הזקן הבא שם טוב, או כמו שהסביר, כן, רבי נחמן והרבה מלובב. טוב, עכשיו, צריך להפוך את זה גם יותר מפורט, או כאן מפורט. כאן עכשיו צעקת באיזה רובד, כן, תאיר את העולם, תמלא את העולם באור, ככה, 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 משנה מה? מלכויות, שימו לב, נגיד הכל בקצר ונראה את זה בפנים. מלכויות, אנחנו צועקים קודם כל שהשם ימלא את העולם באור. מה זה מלך? יש מלך ומה יש? ויש, נכון? ויש ציבור. זאת אומרת, אנחנו קודם כל מבקשים מהבורא שלא יראה בעולם. כן? שאור אלוקי יאיר בעולם, קודם כל באיזה רמה? שמה יקרה לרעה בעולם? הרי מה הדבר שכל כך מיוחד במלך? שמה הוא? שהוא קשור למי? לעם. מלך טוב מה עושה? למי הוא דואג? לעם. מה התפקיד של המלך? שלא יהיה צרות, שלא יהיה בעיות, שלא יהיה עוני, שלא יהיה רעב, נכון? שימו לב, זה נקרא בחסידות ממלא כולנים. שהאור האלוקי, קודם כל, יאיר את העולם. מה הכוונה ממלא כולנים? שהאור האלוקי ייכנס בעולם באיזה רמה? ברמה מוגבלת. מה הכוונה? אור שמתאים לכל נברא ונברא. האור שלך לא כמו אור שלי, ואור של שנינו לא כמו אור שלו, נכון? ואור של, כן, עם ישראל, לא כמו אור של אומות העולם, ואור של צדיקים. לא כמו אור מה של? הרשאים. אנחנו קודם כל מתפעלים שהבורא מה יעשה דבר ראשון? מה? יאיר את העולם. בסדר? זה נקרא ממלא כל עלמין.
שימו לב, זה אור אלוקי, שכן, הוא מה שנקרא, ממלא את כל העולם, את כל המציאות. אבל, במי הוא תלוי? במי הוא תלוי? בכל אדם ואדם. הוא יהיה נביא והוא יהיה אדם פשוט, נכון? הוא יהיה חכם והוא יהיה טיפש, בסדר? זה מדרגה ראשונה, זה נקרא מה? זה נקרא מלכויות, מאוד בסיסי, נכון? מה זה בסיסי? בערכנו היום זה גאולה, כן? שלא יראה בעולם זה מה? זה גאולה, נכון? אבל זה מה שנקרא, זה מתחלק לפי מדרגה ומדרגה. טוב, עכשיו הרבה שימו לב, לא יצויר שעכשיו יבוא המשיח, ובאמת האור האלוקי ימלא את העולם, ולא יהיה רע בעולם. לא יהיה צרות, לא יהיה פיגועים, לא יהיה מחלות, לא יהיה חולי, מה? לא יהיה מה שנקרא עצב, לא יהיה גורשים. האם העולם הגיע מה שנקרא לסיוע? מה אתה לא שואף? מה? מה? כרגע? לא, אם נגיד השם העולם יעבור את מלכויות, בורא ימלא את העולם באור אלוקי, שנקרא ממלא כל העולמים. כל יהודי יקבל אור אלוקי, ויהיה מה שנקרא בלי רע באישיות שלו, כן? יופי, מה הכוונה? מה הכוונה? זה יפה. בערכנו זה גאולה, בערכנו זה לא נורמלי. שיהיה עולם בלי צרות, בלי פשע, בלי רשע, זה כבר לא נורמלי מבחינתנו. אבל עדיין, מבחינת האור האלוקי זה לא שלם. למה זה לא שלם? כי האור האלוקי, הייעוד שלו, זה לא רק שלא יהיה רע בעולם, נכון? שלא יהיה רע בעולם, מה זה? זה דבר בסיסי, כמו שאדם חזר בתשובה. מה אתה אומר? כבר לא שורף לשכנת הבעל. כפרה עליו, מה? אז לא הופך אותו למה? לצדיק. שימו לב, בזיכרונות, למה צריך להגיד זיכרונות? מה, המלך שכח את העם? לא, מה זוכרים? וואו, אני זוכר, מה אני זוכר? תמיד שזוכרים משהו, הוא קושר לזה מציאות רחוקה. יש אור אלוקי שהוא מעל העולם, הוא לא תלוי בעולם. מלכויות, הבורא יריד לעולם, איזה אור אלוקי, שמה קשור? אלינו. שלך לא ירה, שאתה תהיה חכם, שאתה, מה שנקרא, כן, שיותר עדין. אבל זה עדיין אור אלוקי של מי הוא קשור? לנבראים, נכון? אז אין זה בקשור, ישביח את העולם ואיר את העולם. ועדיין האור הזה, מה תלוי? בכלים של מה? של העולם. דוגמה, מתן תורה. זה לא קשור לממלא כל העמים, כי זה אור אלוקי שמאיפה בא? מאיזה עולם? עליון, נכון? אם האור האלוקי של מתן תורה היה נקרא ממלא כל העמים, לא היה מתן תורה, מה היה? היו לומדים כל בן אדם, על פי מה? על פי רמתו, נכון? ואם כל עם ישראל באותה תקופה היה בערך ילד בכיתה א', אז כולם מקבלים תורה, באיזה גובה? בכיתה א', לא ככה היה. מה היה במתן תורה? פתאום בא לעולם פלש של אור, שהוא הרבה הרבה מעבר מה? לנבראים. מה קרה לכל ההוויה? פלאק, קפצה. מה קרה קפצה? לא רק יצאה מהרע שלה, היא יצאה גם מהמגבלות שלה. הבנתם את ההבדל? יש מציאות בנברא שהיא לא רע גלוי, אבל היא רע בערך. עצם יש לה מוגבל, מה זה? זה רע. זה יצא במלכויות, מה זה? צועק להשם, תאיר את העולם באיזה רובד, קודם כל מה? בסיסי, ממלא כל העולמים, נכון? וכאן, האור האלוקי, על פי מה ייכנס? על פי כל אדם עליו, על פי יכולתו, נכון? אדם חכם יקבל א', אדם טיפש יקבל ב', אדם צדיק יקבל, הבנתם? כל אחד מה יקבל? כולם יעלו, אבל לפי מה לפי? לפי ערכם. אבל עדיין זה לא שלם, כי אם האור האלוקי מאיר את העולם על פי מה? על פי התכתיב של מי? של הנבראים, אז הוא לא מופיע בשיא הדרו, נכון? והרי כל הניסים של עם ישראל, יציאת מצרים ומתן תורה, האם זה היה לפי ערך של העם? לא. יציאת מצרים, עם ישראל מה היה? היה במדרגה גבוהה? לא. היה לו עובדי עבודה זרה, והיה לו מה? כן, בדיוק. כי איזה אור אלוקי מופיע בזיכרונות? זיכרון, משהו שמה הוא? עליון, נכון? אנחנו בורא שנה, מקשים הבורא, לא רוצים רק אור ממלא כל העמים. מה זה יום הזיכרון? אנחנו רוצים שאתה לא רק תיתן אור שימגר את הרע מקרבנו. לא, אנחנו רוצים גם שיבוא זיכרון. מה קורה זיכרון? זוכר הברית, אור אלוקי, שהוא ירים את כולנו מעבר לכלים שלנו. נכון?
מעבר למדרגה מה הבסיסית שלנו. וזה שימו לב, זה עוד פעם שופר. כי בתלם אני צעקתי להשם שמנסה לעולם, שיעיר אותו, שלא יירע בעולם, שימלא את העולם באור, וימגר את כל הרשע והפשע. אבל זה לא מספיק, למה זה לא מספיק? כי אם זה רק זה, אז מה זה? אז זה בסיסי ומוגבל. מה זה בזיכרונות? לא, אתה זוכר. מה הכוונה? יש אור אלוקי שהוא זיכרון, מה הוא? הוא מעל, הוא זיכרון. יש שמור וזכור. שמור זה כאן. זכור מה זה? שם. נזכרתי. מאיפה הבאת את זה? מרחוק. יש אור אלוקי שבא מגבוה, מרחוק. בזיכרונות. הרבה אומרים, את זה אנחנו רוצים. בוא נקרא את זה בפנים, כן? שימו לב. בוא נקרא את זה, ואז אחר כך נעבור מה לשופר. בסדר? שימו לב. הבנתם? השופר בהתחלה, זה הצעקה שהבורא מה יעשה? יאיר את העולם. עכשיו, מלכויות, זיכרונות ושופרות, זה איך הבורא יאיר את העולם, באיזה מדרגות? א', ב', ג'. הבנתם? אז בוא נקרא עוד קודם לפנים, קדימה. תקרא שואף אחד. אחד, ממלא כל עמים. ובכל ראש השנה. ובכל ראש השנה נמשך מחדש בחינת חיים זה, בחינת מלא כל עמים. כי בכל ראש השנה לא נמשך בחינה זו להיות אנא אלו, רק על שנה אחת. אחר כך חוזר ועולה ונכלל במקורו בבחינת המלך המרומם ובדון מאז, כמו קודם שנברא העולם, שהיה נכלל בחינת שמו בבחינת הוא לבדו. ולכן? לכן אמרו לפני מלכויות, כדי שתמליכנו... יפה, זה אומר. אז מה התורה גמרא אמרה? אמרו לפני מלכות כדי שתמליכוני עליכם. אז מי כאן קובע כמה אור ייכנס? האדם. האדם. כי הרי, מה אתה אומר? הוא מלך. אבל המלך, למי הוא קשור? לעם. המלך העיר את העם על פי מה על פי? כלי עם. עכשיו, אין ספק שזה נס שבורא העיר את העולם. ולא יהיה פשע, ולא יהיה רשע, ולא יהיה מה שוד ושבר. אבל עדיין האור האלוקי שיכנס בעולם, לפי מה? אתה לא תהיה נביא, תהיה אדם מתוקן. תדע מה מוסרי, תדע אדם עדין, תדע מה שאוהב את השם, אדם שמה שרוצה לעזור, אבל זה לא הופך אותך למה? כן, למשה רבנו, נכון? זה לא הופך אותך לנביא, הבנתם? עם ישראל יצא ממצרים, טוב, הבורא יכול לתת להם אור שנקרא ממלא כל העמים, טוב, מה קורה להם? יוצאים מעבדות, הופכים מה להיות? אנשים מתורבתים, מפסיקים לעבוד עבודה זרה, נכון? מפסיקים עם הגזל, והם הופכים להיות? אנשים נחמדים, אבל זה לא אלוהי, מה זה? מה זה? זה אנושי, מתוקן, הבנתם? במתן תורה, בורא הביא אור לא לפי הנבראים, כתוב ביכון, בקריאת ים סוף, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה, מה זה אור אלוקי שנקרא ממלא כל העמים? הוא בא בגלל שהיא רואה על האור הזה? לא, זה הרבה מעבר, נכון? הבנתם? עכשיו, אנחנו בזיכרונות, אומרים לבורא, אני לא רוצה רק שתאיר את העולם באיזה אור שהוא ממלא כל העמים, שהוא תלוי בעולם, שהוא אמנם מאיר את העולם, אבל מה? על פי מה? על פי כלי העולם. אתם רוצים שמה יקרה לעולם? הכל יעלה. הבנתם את ההבדל? מה? בואו נקרא את זה בפנים. שתיים. מה הבעיה בממלא? שתיים. אמנם. תמשיך. אמנם. מה הכוונה? אם האור האלוקי שאמר בראש שנה זה רק ימלא כל העמים, טוב, אז נגמר הפשע והרשע. אבל זה ילך ומתקטן, רק ילך ומתקטן. אז השפחה, מה היא תישאר? שפחה, בסדר, אז היא לא תגזול, לא תגנוב, כן, לא תנאף. אבל היא לא המהפכה להיות חזקאל בן בוזי, נכון? ואנחנו רוצים בראש שנה שהבורא יאיר את העולם באיזה אור שהוא מעבר. לכן שימו לב, לכן חמש. רק שעת שלוש, צד, צד, צד שמאל למעלה, כן, איפה שמודגש, וזהו. שלוש למעלה, כן. וזהו, שאכן מלכויות עומדים זיכרונות, ולכאורה מאחר שממשיכים מבחינת הרצון למלוכה, איך שהיה שהמלך ישכח על העם... על העם? הוא שואל שאלה. איך אתה אומר זיכרונות אחרי מלכויות? מה, המלך מולך על העם, נכון? צעקת בשופר, תמלוך עלינו, תמלוך עלינו, תמלוך עלינו. מום קדיליבה, טוב, המלך מולך עליך. מה זה זיכרונות? מה, הוא שכח אותך? לא, מה אומרים למורה? לא רק תמלוך עלינו, מה? גם תביא מהזיכרון איזה רובד? עמוק יותר. תמשיך הלאה, כן? שהיה שמר ישכח על העמד שיפול על זה עניין הסתירה, כמו שנתן לאי
לפי מה שהתבארנו לאל, ניחא. ניחא, בעניין הזיכרונות היא במדרגה עליונה יותר. יפה, למה עבודת זיכרונות היא במדרגה יותר גבוהה? תבוא למקום מספר 4, כן, כפי שמודגש, אחר כך החיבור לפני זיכרונות. זיכרונות הוא סובב כולנו, שמעל גודל גלים. לא, תקרא במקום 4, כפי שמודגש. אחר כך החיבור לפני זיכרונות. כדי שיעלה זיכרונותכם לפניי לטובה. ששימו לב, כדי, אמרו לפני המלכויות, כדי שאתם ליכון עניין מי? עליכם, מי הדגש כאן זה מלמה? עליכם. אבל אמרו לפניי זיכרונות, כדי שיעלה זיכרונותכם, זיכרונותכם מה? לפניי. זה כבר לא אלוקי שקשור אליך, שמוגבל בך. השפחה בים, שהופכת לקבל מראה נבואה, אז זה לא אלוקי על פי ערכה. נכון? הבנתם? לא העלו אותה רק לפסגה של אישיותה, לא. הביאו אותה לאיזה מציאות? חדשה. הבנתם? לא הפכו אותה ממקולקלת למתוקנת. אם היא תהיה מתוקנת, היא תהיה מתוקנת באיזה ערך? של שפחה. לא, מה הפכו אותה למה שלא הרי חזקל בין לכם מה הדגש? כדי שעלה זכוכם לפניי. אתה כבר מתחיל לקבל איזה אור שהוא כבר לא מוגבל באיזה עולם אנושי. תמשיך הלאה. עכשיו, לא, כן. ואנו מבחינת היו וחזה. היו וחיו אחד. חד, הנה את המתלמד. תהנה את בעיקר. בעיקר מבחינת חיו הוא מבחינת האור שלמעלה מהכלים, שזו מבחינת אור לצוף הסובב עולם. כי זכור לדחורה, ושאמר מה אלוק, מה הכוונה? זאת אומרת, יש אור אלוקי שהוא נקרא נוקבי. יש אור אלוקי שמו נקרא זכרי. מה הכוונה? השכינה, נכון, היא ממלאת את העולם על פי יכולת הנבראים. נכון? זה העניין שלה בעולם. חלק, השכינה נקראת נקבה. השכינה מה? השכינה הקדושה, כמו האמא, שמה היא עושה? שיורדת לילד ומאכילה אותו לפי מה? ומה אבא אומר לילד? קום, אתה יכול. מה זה בן אבא לאמא? מה? מי פועל לפי יכולות הילד? ומי תוחף את הילד? מה זה יכולות שלו? מה אם אומרת הילד? קשה לך, לא נורא, לא נורא, מה? תנוח, תנוח, מה אבא אומר לילד? מה תנוח, מה? קום, מה אתה עושה? תפעל, הזכר, כן, הוא דוחף את הילד, מה? למקום הרבה יותר גבוה. יום הזיכרון, כן, זיכרון, יש לו שתי משמעות, או זכרי, או זכר. שאתה מביא אור עליון, שנקרא אור סובב כל עמים, שהוא זיכרון לפניך בשחק, שהוא עליון, אז הוא זכרי. מה הוא עושה לעולם? הוא דוחף את העולם. הוא לא רק מתקן את העולם. הוא משאיר את העולם מה? עולם, מה הוא עושה לעולם? הוא דוחף את העולם. לכן עם הזיכרון הוא גם זיכרון וגם זכרי. כי כשמדובר פה על אור אלוקי, שהוא לא לפי יכולות המקבל, כן, מה הוא עושה לעולם? הוא גם דוחף את העולם. ולכן שימו לב, לכן ביציאת מצרים, איזה אור יותר דומיננטי? ממלא כל העמים, עושה כל העמים, סובב, הפך אותם מעם, כאילו עבדים, ובהרבה מטה שלהם מה הפך אותם? נכון? להר סיני, מה זה? זו דחיפה שהיא לא לפי ערך מה ערך, נכון? לא לפי מה שמגיע. לא לפי מה שמגיע להם, הבנתם? וזה מה שקרה הצעקה של השופר בפעם אחרי פסוקי הזיכרונות, כן. והטובה הכללית לעומת הטובה האישית. לא, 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 זה לא קשור לטובה. כל טובה שאתה מטיב, היא יכולה להיות, או מה שקרה בכלים של מה? תרדומה. נגיד אתה עכשיו לומד, נכון? נגיד אתה עכשיו לומד. אז יבוא רב, יבוא רב, תחשוב שהוא עכשיו הסביר לך תורה פי ערכך. אז אתה תלמד ואתה תבין. אבל מה יהיה קצב התקדמות? פי מה? תחשוב שעכשיו אתה מקבל גילוי. כמו שכותב שדה חמד. אחרי שעמד בניסיון קשה שהיה לו, הם שהנשימו אותו בסיון, איזה סיפור ארוך, מה? כן, הוא עמד בניסיון מאוד קשה. אז הוא כותב, ככה הוא כותב, נפתחו לי מעיינות חוכמה, ככה הוא כותב. אומר, התחלתי לדעת, פשוט לדעת, מה? אומר, פתאום מה קרה למוח שלי? כלומר עשו לו? שדרגו אותו. הבנתם? מה? הבנתם? זה גם אצלך, יש בישות שלך. זאת אומרת, אתה לומד, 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 תתקדם לפי קצב הקצב. נורמלי. הרבה פעמים יש כמו קדם, פתאום בא לך כמו איזה פולס של עלייה, פתאום אתה מבין, ואתה לא אומר איך אתה מבין, כאילו מה? כאילו, הבנתם? זה כמו מכונית שנוסעת,
אחד כזה גז בעליה, תורם עלים לכן, תורם עלים שלוש, ארבע, נכון? הוא סוחב, תשוב, פתאום, זה עם רקטה, מחורי האוטו, מה קורה לאוטו? מה? הוא עף, מה? הוא גם חייץ גז, וגם מה? וגם עף. כל אדם שלומד תורה מרגיש את זה. יש מה זה שלומד תורה, אתה מתקדם, יש קרמה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. יש פתאום בא סולם ממעלה. אתה מכיר סולם את החבלים? פתאום פח, אתה מבין? זה לא הגיוני, מה? אני מבין, פעם לא הבנתי, פתאום מה אני עכשיו? איך הוא מבין? מה? תשובה? זה סובב, רק הסובב. זה דוחף אותו. יש אור אלוקי שהוא דוחף את העולם. אור אלוקי שהוא לא מותנה בעולם. תגיד לי אתה, הגאולה, היא ממלא בסובב. הגאולה. לפי השיעור ממלא. מה? הגאולה היא גם וגם, הגאולה גם וגם. הגאולה, היא הולכת באיזה קצב אנושי. בן אדם פועלי, בן אדם עושי, מה? אבל אם תסתכל מה שקרה אחורה, זה לא הגיוני, מה? הבנת? בשלם שלם על הגיעה, כאילו, גם היו, היו גם הרבה נקודות שמה, מה עשו לנו? מה? דחפו אותנו, נכון? 67, נדחפנו לכל שאת ירושלים, מה זה? נכון? זה לא לוגי, הבנת מה הכוונה? זה לא ממלא, מה זה? סובב, כאילו מנחיתים לנו משמיים מציאות, שמה הוא עושה לכל ההוויה? היא דוחה גם, תגיד לי אתה, אתה מאמין שעוד שנתן יבוא משיח בבית מקדש? מה? לא, אבל לוגי, לוגי, כאילו הגיוני. זה לא הגיוני, נכון? מה, פתאום לא יהיה איראן, פתאום לא יהיה ערבים, פתאום מה כולם מצדיקים, ופתאום מה, לא חזור בתשובה. תשובה, נכון, אם זה ממלא, אז זה לא הגיוני, למה זה לא הגיוני? כי אם זה ממלא, אז מה? אז לכל אדמה יש לו את יכולת מה, הקיבול שלו, ואם יש לו, נקרא לזה, דלי קטן, כמה הוא יקבל? טוב, אז הוא יחזור בתשובה, ומה? יפסיק לחלל שבת. אבל זה לא מקדש, נכון? אבל אל תדאג, יש גם סובב, מה הוא עושה לעולם? הוא דוחף את העולם. מה, זה לא קרה ב-67? שפתאום המסר נדחף, כמו שאת ירושלים, נגד כל התחזיות, נגד כל התכנונים? ואתה שואף? אז אתה צועק לבורא בזיכרונות. אנחנו רוצים אור שנקרא, כן, זיכרון. שהוא לא מותנה בכלי המוגבל, הוא מעל היכולת האנושית. כמו שהיה ביציאת מצרים, כמו שהיה מה? כן, כמו שהיה במתן תורה, הבנתם? זה נקרא מה? כן, זיכרון, כי זיכרון הוא מרחוק, והוא גם זכרי, מה הוא עושה מה? הוא דוחק, לכן דוקרים בשבעה של ראש השנה, בנו השיעורים, בזכר, בעין, למה בעין? כי הזכר הוא מוביל. צד ימין. מה, צד ימין. לא תקיים בשופר, הפי הרמב״ם, כן, בשופר לא של עין. כי רק העין נקרא יובל. מה הוא עושה, מה? הוא מבין. קוראים לך יובל. מה זה יובל? יובל, בגמרא זה נקרא זכר. מה זה זכר? כן. תקוע היובל, הם עלו בהר. מה זה היובל? היובל הוא מה? הוא מוביל. מה? העין הוא מוביל. מה אתה אומר? עכשיו זה סביל. מה? זה נשמע סביל, כאילו. שמובילים משהו. לא, זה נקרא, זה לא יובל, זה יובל. צריך לקרוא לך, כאילו זה יובל, אבל בעיקרון, בתורה זה נקרא יובל. היובל, שלך היובל, לא, זה השופר. כן, אם היינו בה, היובל זה הקרן של היובל. היובל זה חיה. העין נקרא יובל, כן? והיובל, לכן נקרא את שנת היובל, שנת היובל, כי היא זכרית, היא דוחפת העמה קדימה. בוא נקרא את זה לפני סימון לב, כן? לפני סימון לב, עכשיו נעבור את זה, נעבור. ל-6, תקרא, והנה, משחת. והנה, המשחת בחינת זיכרונות, ענה, יש לומר שזהו על ידי בחינת רצון פשוט שלמעלה. מטעם? שימו לב, כן, אתה יודע, מלכויות. אז אני צועק על השם, תאר את העולם. אבל זה גם הגיוני, למה אני רוצה להשם, תאר את העולם? כי יש בעולם רע, כי יש בעולם צער, יש בעולם מה? סבל. אז הצעקה מאיפה היא באה עם איזה מקום? הגיוני. טעם ודעת, נכון? לא, בזיכרונות, הצעקה צריכה למקום יותר עמוק. זה לא אותה צעקה, הבנתם? אני רוצה איזה אור שהוא מעל טעם ודעת, הבנתם? נשאר הלאה. שזה עניין זיכרון... זיכרון הברית, כן. הלאה. ידוע זה עניין כריתות ברית, עין מבחינת ההתקשרות מכוח... מבחינת העבר הבא. שלמעלה מדעת... מטעם ודעת. זאת אומרת, בזיכרונות, בגלל שאתה רוצה אור, שהוא מעל הכלים שלך, איך אתה אמור לצעוק בשופר?
צריך חזק, לא צריך חזק, כי אתה מבקש אור שמה הוא? שהוא לא מוגבל, נכון? הבאתם? הבאתם? זה כמו נגיד, אדם מבקש חבר שלו. אתה אומר לו, תעזור לי. טוב, אז הוא שוקל, למה הוא שוקל? כי מאיפה באה הבקשה? מיגר, נכון? זה מחר. אחי, בוא נה, תעזור לי, בבקשה! לאיפה אני עובר פה, איזה רובד? שמה הוא? שומע לי גיון, מה הוא? נכון? מה? אני חייב אותך! הבנתם? אני יכול לבקש מהבורא, תעזור לנו, אנחנו זקוקים לך. כאילו, אתה מסביר למה, נכון? ואם אתה, אתה מכירים את זה? לפעמים בהתרמה, שמתרים כסף לישיבות. אז אם אתה פנים להיות קשיר, אתה קמפיין לישיבה, א', ב', ג', ד', אתה תורם, אתה תראה, אל תשעה, אתה יודע כמה? דיוק לי פנצ'ר בגלגל, דיוק שבר מצווה לנכדה, כן? מה זה? סבתא ילדה, מה הוא מוצא? מה הוא מוצא? ואם אתה אומר לו, תקשיב, אין, חייבים אותך. אתה עובר לאיזה רובד? שהוא מעל טעם ודעת, מה הוא? אתה לא מבקש מתוך שיקולים, הסברים, נימוקים. אתה פונה מאיזה מקום? של עצמיות הנפש, כמו שרחל אומרת ליעקב, הבא לי בנים! לא בגלל, לא בגלל, תקשיב, אני רוצה ילדים כי אין שכן לי כוס קפה בבוקר. אני רוצה ילדים כי מה? כי לא נעים לי מלאה. אני רוצה ילדים כי מה? כי משעמם לי בבית. והיא אומרת לו, לא! אמא, אמא, מתה, אנורי, כאילו, זה מעל טעם ודעת. זה לא מותנה, זה לא הגיוני, זה לא מתקע, כן, בתשובה כזו אחרת. זה מוחלט. לכן, בגלל שאנחנו רוצים בזיכרונות אור אלוקי, שהוא מעל הגבול האנושי, איפה צריך לבוא צעקה? מעומק העומקים. ואתם, זה הולך ומתקדם, כי כל פעם הכל הצעקה, זה הרוקה, משיכה. הלאה. וזהו קולי. כן. וזהו עיני הקולי. וזהו קולי עיני ראש, עיני ראש, עיני ראש, עיני עבודה. אז זה מבחינת עצמות הנפש דווקא שלמעלה, מדע ודעת. ועל ידי זה, יא וזימון, ועל ידי זה זוכר, אז דיברנו עבודה מה זה מלכויות, וזיברנו מה זה עבודה, מה זה רבותיי, כן, מה זה רבותיי, כן, זיכרונות. מה זה רבותיי שופרות? תראו כמה זה עמוק. זה, איך אומרים, איך החבר'ה אומרים? זה פסיכה על כל הראש. מה? מה הכוונה? שופרות זה הגאולה. מה יקרה בגאולה? בגאולה הבורא לא מאיר את העולם באור שנקרא ממלא כל העמים, נכון? והבורא בגאולה גם לא מאיר אור של מתן תורה בצד מצרים, שהרי מתן תורה בצד מצרים זה לא גאולה, למה? כי מה המחנה המשותף של מתן תורה, כן, שזה נקרא סוף כל העמים, כן, וממלא לכל העמים, שעדיין הבורא בא אליך, נכון? זאת אומרת, לא אתה בארמון, אלא מה הבורא? זה כמו נגיד שאתה עכשיו עובד, אז אומרים לך, כמה לשעה שואף? 60 שקל קדימה, כמה עבדת? 5 שעות? כמה? 300. סובב? כמה עבדת? מה? 5? עליי, 5,000 שקל. נכון? יש מדרגה יותר גבוהה. לא ממלא ולא סובב, לא 300 ולא 5,000. הוא אומר, תקשיב, אתה בא לארמון, אתה לא מקבל מהמלך, מה אתה נהיה? עם המלך. זה כבר לא 300 ולא 5,000, מה זה? מה אתה? יש מצב שהבורא נותן אור לעם ישראל, אור אלוקי, ממלא כל העמים, כמו בריאת העולם, אור אלוקי, סובב כל העמים, כמו מתן תורה ויצא מצרים, קריעת ים סוף, גאולה זה הבורא מתגלה, האור האלוקי ואנחנו מבחינים להיות אחד, המציאות עולה, מה שקרה כביכול לארמון המלך, זה מדרגה אחרת לגמרי, שמה אפילו הגוף יהיה קדוש, הגוף יהיה קדוש, כי היא ראתה שפחה על הים, נכון? אז היא רואה, עדיין מה הגוף שלה, שמה שאל, מה קורה עדיין בגאולה? מה קורה למתים? למה הם קמים? כי הגוף הופך להיות נצחי כמו הנשמה. הבנתם? זה גם הדרגה שמבחינתנו היא לא הגיונית. מה עושים ביום כיפורים? ביום כיפורים זה כנגד שופרות. מה עושים בכיפורים? בכיפורים צמים, נכון? למה? בפשוט האדם הצמים כי צריך להתענות. בעומק? כי כיפורים זה יום שקשור לגאולה. שהגוף יהיה ניזון מעצמו, מהנשמה.
הוא לא זקוק למה? למילוי חיצון. זאת אומרת, אנחנו פה צועקים צעקה יותר גדולה. זאת אומרת, לא מספיק גדול אור שנקרא ממלא כל העלמין, ולא אור שנקרא מה? סובב כל העלמין. אנחנו רוצים את אור הגאולה, שהמלך והנבראים הפכו להיות אחד לגמרי. המלך לא נותן מזכורת לנתינים. המלך לא רק מפנק נתינים, אלא מה המלך נתינים הולכים להיות? אחד ממש. זה גאולה, תחיית המתים, שמה? שהחומר והגבול הופכים להיות נצחים. זה פלא פלאים, הבנתם? זה כבר מדרגה אחרת לגמרי. הבנתם? לכך אנחנו כולכם מתאבים לגאולה. ועל זה זה צועק מה בשופר. נסכם. כן? ממלא כל העלמין, איפה זה? במלכויות. נכון? צעקה להשם, שאיר את העולם, שלא יהיה רע בעולם, שיהיה טוב בעולם, שהבורא, כן, ימלא את העולם באור. מה יקרה לכל החושך? יעלם, יפה מאוד. מה יפה בזה? העולם מתקדם, מה חסר בזה? אבל זה עדיין מוגבל. העולם יואר, אבל עדיין מה? העולם לא הפך להיות אלוהי. כן, הוא נשאר באיזור עובד אנושי. זה טוב, זה מדהים, זה בלי רע, כן, זה בלי חושך, בלי אפלה. אבל עדיין מה יש כאן? גבול, וגם גבול, בערך מה זה? חיסרון, טוב, זיכרונות. מבקשים הבורא, לא מספיק לנו שתהיה את העולם, רק שלא יהיה רע וזדון. רוצים לקבל אור, תקדם את העולם, דחף את העולם. כמו שדחפת במתן תורה, כמו שדחפת ביציאת מצרים, שזה לא לפי ערך מה הערך הנבראים. סובב כל העלמין. שאולוקי מה הוא? הוא זכרי, מה הוא? דוהף. לכן נקרא זיכרון של זכר. וגם לשאול מה? זיכרון לפניך. כמו איפה זה בא מזה עולם? עליון. לא במלכויות. אמרו לפני המלכות כדי שאתם יכולים מה? עליכם שמה הדגש? אתם. הזיכרון זה אור זכרי שבא מזיכרון. אור שכאן סובב. ובו העולם מתקדם מה? ואתם למציאויות הרבה יותר עליונות. כמו שאמרנו, ראתה שפירה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. יפה. עכשיו, יש מדרגה הרבה יותר שלמה, שזה שופרות. זה לא המלך נותן לנתינים, זה לא המלך מה? מפנק לנתינים, אלא מה המלך? נהיה אחד מה? זה בגאולה, אפילו הגוף, שהוא גבול וחומר, מה הופך להיות? חד הנצח. זאת אומרת, המציאות עולה לאיזה מציאות? היא את מציאות אלוקית. וזה יום הכיפורים. כשאתה לא אוכל ולא שותה, לא כתב מתענה, כי אתה לא צריך לאכול ושתות. הבנתם מה יקרה בגאולה? כן, כמו משה רבנו, שהוא עולה להר סיני, והוא לא אוכל, למה הוא לא אוכל? מה, היה לו שלוקר? שהוא עולה להר סיני? מה? הוא הביא כמו חוק גלח? מה? איך הוא לא אכל? לא הבנת. הוא חי כמו בגאולה. מה קורה לגוף שלו? מה הפך להיות? נצחי, הוא לא זכוי לאכול. מה קורה ביום כיפורים? אתה לא אוכל כי אתה לא זקוק לאכול. כי מה אתה? כי זה יום שמאיפה בא? מהגאולה. מהגאולה. ולכן שימו לב. ולכן גם בגמרא, מאיפה למדו תקיעת שופר? תראו כמה זה יפה. מהיובל, מיום הכיפורים. נכון? בראש השנה, תורה לא כתבה שופר. היא כתבה פעמיים זיכרון תרועה. נכון? פעם בספר ויקרא, פעם בספר דברים, נכון? או לא זוכר איפה, מה? זיכרון תרועה. וכמה במסכת תרועה שאינה דף למדלת, לומד גזרה שווה מהיובל ביום הכיפורים, שכתוב עליו, כן, כן, שופר. הגמרא דורשת, יום השביעי, יום השביעי, יום השביעי, ניתן לתמור בזה בזה, ותמור בזה בזה, ותמור בזה בזה. הבנתם? אחת שווה שתיים, שתיים שווה שלוש, כל מה שווים אחד. הבנתם? מה הקשר? מה הקשר בין ראש השנה ליום הכיפורים? תשובה, כי כל המטרה של מלכויות מה היא להביא? זיכרונות. וזיכרונות מה המטרה של מה להביא? שופרות. שמי המייצג אותו בימים? יום הכיפורים. לכן כמה ימים יש לנו? שלושה. ראש השנה, כיפורים, מלכויות, זיכרונות, שופרות. הבנתם? לכן התורה למדה, כן, חז"ל למדו את יום ראש השנה, מאיפה? ביום? הכיפור, זה יום גדול, מה אתם? זה יום... מה? שופרות. שם? כאן זה נקרא שופרות, מלכויות זיכרון, שופרות. כן. באור, זה נקרא עצמות אור אינסוף. מה הכוונה? זה האור האלוקי
לא שהוא בתוכך, לא שהוא סביבך, אלא שזה אור השם לגמרי. יש אור השם שיורד אליך, נכון? או שהוא יורד אליך בתוכך, נקרא ממלא כל העמים, או אור השם נקרא מה? אבל יש האור עצמו, לא מה הוא עושה לך. הבנת? המלך לפנק אותך. תתן לך כסף לא לפי שעה, מה? מענק. אבל יש את הארמון של המלך, שהוא בכלל לא בערך מה? הבנתם? מה? בטח, אם אדם מוסר את הנפש, אם אדם מוסר את הנפש, אני אמרה מוסר את הנפש, אז בגלל שהוא פורץ גבולות, הוא יזכה לגילוי אור מה? לא יודע, שהוא לא יזכה גבולות. וכל אחד מאיתנו, כל פעם נדחף מדרגה אחרת. אתם מבינים? ודאי שבימים האלה, מאיר אור, לא של ממלא, רואים את זה בחוש. יש לי בת שגרה ברובע. אז היא אומרת לי שיש שם סלעות מרכזיות. אז היא אומרת לי שקשה לה שיש המון המון אנשים ואנשים שבאים לסליחות. זה לא בדיוק מה שקרה מהרבנים. הרבנים והרבנות באים ביחד. אז היא אומרת לי, זה קשה לה, כאילו איך באים ככה מה לכותל? אז מה אמרתי לה? זה בדיוק כמו שזה קרה, סובב כל העלמין. כי אם זה ממלא כל העלמין. אז מה, הם לא באים לכותל. למה לא באים לכותל? כי בא... אנשים שחיים בכזו, כזה סגנון, מה להם ולכותל, נכון? הבנתם? אדם שלו חברה ומחבק אותה, אז לכאורה, היחס שלו לעולם של הקדושה הוא לא מה שקרה בשמיים. אז איך הוא מגיע לכותל? בדיוק. כי זה אור שהוא לא לפי ערך מה? אדם, הראיה, שיכול להיות שתגיד לו עכשיו באמצע שלנו לכותל, מה אגיד לך? אגיד לך מה קרה? מה? מישהו מת? מה? אז מה הוא מגיע באמצע הלילה לכותל? מה? תשובה, הוא שמח, מה? הבנתם? בדיוק, מי יראה זה אור? שהוא סובב, מה הראיה? זה הראיה. מי הראיה? צדיקים? לא הם לא הראיה, מי הראיה? דווקא הם הראיה. אמרתי לו, זה מה שאני מספרת, זה לא קושיה, זה מה? זה ההוכחה. שבזמן הזה מי מאיר? אתם רואים את זה ביום כיפורים. כל עם ישראל מגיע לבית הכנסת, זה פלא. אנשים שמה? שבכלל לא בכיוון. זה מקיבוצים עניינים, מה להם עניינים? מה? הבנתם? זה לא לוגי, מה זה? סובב כל העלמין. הבנתם? וזה רבותיי מה שנקרא, מדהים שגם בפשט זה ככה. מאיפה למדו את תקיעות ראש שנה? מי עובד? מה זה קשור? מה? קשור, הבנתם? קשור, זה הסברנו. זה מה שמסודר. אז יש לנו רבותיי את הסט הראשון של התקיעות, שזה הצעקה, שהסברנו אותה או לפי הבעל שם טוב, או לפי הרי הקדוש. או לפי רבי נחמן והרבי נובביץ', ואז זה מתפרט, זה מלכויות, שזה יכול להיות מה? בשופרות, כן, זה שלוש רמות של גילוי אור השם בעולם. איפה השיא? בכיפורים. מה זה בכיפורים? הגוף מתענק בלי לאכול. הבנתם? כיפורים זה כאילו השופרות ביישום. מה קורה ביישום? כאילו, שהגוף לא זקוק לאכול, מה הוא? מה? הוא לא זקוק, הוא נצחי, מדהים. מטרה בכיפורים היא לא להתענות, אם הייתה מטרה להתענות, אני לוקחים סיגר, ומחבים על המסר. אם המטרה הייתה להתענות, אומרת כבר מסרת יומה, אין אנשים או בחמה או בצינה. אתה רוצה להתענות? בוא, לא, אני אענה אותך כמו שצריך. מה? מה המלאכה שאפשר תעשה? כן. או, בדיוק. מה העניין? אומרת כבר המטרה היא לא להתענות. מה? הבנתם? אם אתה עינוי, אז היינו עושים עשי, היינו עושים, דוקרים את עצמנו. הפוך, כל המטרה זה להתפשט מהגבול. הבנתם? אין גבול, נכון? איזה תפילה הכי חשובה עם הכיפורים? למה? כי אתה מראה כמה אתה לא מוגבל, מה אתה? אתה הכי, מה שקרה, מפורקי וכל, ואתה הכי הרבה בוער, נכון? נכון או לא? זה הנעילה, זה המקום שהוא נעול בגאולה. הבנתם? המקום הזה זה המקום שהוא נעול בגאולה, שאליו עם ישראל כוסף בגאולה. וזה מתחיל בשופרות. כאילו, מלכויות, זיכרונות, שופרות, מה שלב הבא יהיה? הבידוע של שופרות איפה? בכיפורים. ואתם, לכן הכל מה שקרה מה? ומה עושים הרבותיי אחרי, כן, אחרי נעילה? שופר, ואתם, לסט אחד שלם. ואתם, הסברנו את התקיעות, את הכוונה, בתחילת התקיעות, במי יושב,
ואת מלכויות, זכרונות, שבועות. עכשיו שימו לב, העיקר זה לא ההסבר, העיקר זה הצעקה. תכלס, כמה אתה צועק לזה? מדהים. כי בסופו של דבר, זה שיעור יפה, אפשר לסכם אותו מאוד יפה, עושים משהו בטבלה, ככה וככה וככה, אבל זה מה שקרה יפה, מה שקרה במעבר. תכלס, זה כמה אדמה, כמה אתה, מה? כמה אתה צועק. כמה אתה באמת רוצה את זה, מה? וזו התשובה הכי עמוקה. כי התשובה הכי עמוקה, לנקודה הזאת, מה אתה באמת רוצה? כן? מה אתה, מה מטלטל אותך? מה מזעזע אותך? הבנתם? עכשיו, מתגלה לך, כן, בורא עולם. אומר לך, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה לבקש? יש לך אחד לבקש. מה תגידו? לא רוצה את שר החוכמה, ולא את שר הכספים, ולא את שר מה? עינוגים. מה אני רוצה? אותך אני רוצה. הבנתם? לא אתם חכם. זו ראש השנה. אנחנו רוצים מה? את המלך. באיזה רמה? הכי גבוה. תגיד, זה לא הגיוני? אז אתה לא, מליך את השם. תביא את המליך. זה גאון שלך. זה לא הגיוני. נכון, בדיוק. אם אתה חי לפי גאון, אז המלכת מה? זה צריך לקטן שלך, נכון? אמרת הכל. אם אתה אומר, זה לא הגיוני, אז זה גם לא הגיוני שעם ישראל יחזור לבית ישראל, ולא הגיוני שתהיה גאולה, ולא הגיוני שעם ישראל בכלל שורד בהיסטוריה. אז אתה המלכת את מה? את המוגבלות שלך על עצמך. נכון? אז אתה מה שקרה, לא ממליך את הבורא, את מי אתה ממליך? מה? בעצמך. ואם אתה צועק לזה, כן, אז מה זה מראה? שאתה באמת מאמין שמה בורא? הוא מלך, ועושה איזה דברים, גם לא הגיוני. ואם אתה לא מאמין בזה, אז אתה לא מאמין במלכות השם. כן, מדהים. הראיה, שעם ישראל, חזר לבית ישראל, למרות שזה לא הגיוני? כי הבורא הוא לא חי באיזה ממדים, שהם תקועים בהיגיון. מדהים. כי בהיגיון מה הכל? אם זה רק בהיגיון, אז מה הכל? זה הכל מוגבל. וראש אנחנו עולים, מה שנקרא, כן, עם מקומות של מעל, כן, הגבול, מלכות, השם, ועולם. וזה שורש אמונה בכפירה. כי אם אתה בראש אלה לא מאמין בזה, איך אתה מאמין אחר כך, כן, שהבורא יעזור לך, אתה צעיר, או ללמוד תורה שאין כסף, או שמישהו חולה שניסים, איך אתה מאמין? ומה אתה תקוע באיזה עולם? מוגבל. ואתם, זה שורש שאמונה תצא כל השנה כולה. כי אם הראש שלך הוא מוגבל, אז כל שנה מה תהיה? מוגבלת. ואתם, איך תתחתן צעיר? זה לא הגיוני. ואיך תביא 10 ילדים? זה לא הגיוני. מה? ואתם, ואיך תלמד תורה? זה גם לא הגיוני. ואתם, ואיך תהיה דתית? זה גם לא הגיוני. ואתם, הכנסת הכל לאיזה עולם? איזה מלאכת מה? גבול. אבל אם אתה מאמין בראש שנה שפרו המלך, ההגיון שלך, זה יפה וטוב. מה? עד גבול מסוים. ופה מה נכנס לזה עולם? אלו, הראיה שזה קורה. חזרנו לירושלים, מה? נכון? כמה המדינה, דבר הנביאים התקיימו? נגד ההיגיון. למה? כי יש משהו שומע נגד. מלכות השם העולם. ואתה מתחיל במלכות שלך. כמה אתה מאמין בזה. אתה מרחיב את זה לסובב, ולשברות שזה גאולה ועצמות אור השם העולם. ברוך אדם, אמן. Yeah.